שלום לכם וברוכים הבאים לשיעור שיעסוק היום בנושא מקורות אנרגיה במרחב העולמי. שמי ציונה ואני מורה לגיאוגרפיה, ונשוחח קצת על מקורות האנרגיה שקיימים בעולם. הדגש הוא כמובן על המרחב העולמי, אבל יינתנו כאן לא מעט דוגמאות מהמציאות שיש לנו כאן בישראל, ובדרך הזאת נוכל להכיר את הדרכים לייצור חשמל ואת המקורות השונים שמשתמשים בהם על מנת לייצר אנרגיה. חשוב לציין שייצור אנרגיה, קיומם של מקורות אנרגיה, הפקה של אנרגיה, כל מה שקשור לנושא של אנרגיה, זה אחד מהנושאים שמהווים זרז לפיתוח של המדינה. ואנחנו נעסוק מזה ממש בקרוב כדי להבין את הנושא. ובכן, מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו? בחלק הראשון של השיעור אנחנו נעסוק במיון מקורות אנרגיה, מקורות השונים. אנחנו נעסוק ביתרונות ובחסרונות שיש לכל אחד מהמקורות השונים. החלק הראשון של השיעור יעסוק במקורות אנרגיה מתכלים, החלק השני יעסוק במקורות אנרגיה מתחדשים. אנחנו נעסוק בתנאים הפיזיים שדרושים על מנת לנצל כל מקור אנרגיה, שינויים שחלו בשימוש במקורות השונים. אנחנו נבין קצת את הנושא של אנרגיה כזרז פיתוח, ומובלע בתוך כל זה הבעיות הסביבתיות שקשורות לייצור אנרגיה, בדגש כמובן על איכות האוויר, אבל כמובן נגרמים נזקים לא מעטים. אז בואו נתחיל. כפי שאמרתי, מקורות האנרגיה מתחלקים לשתי קבוצות עיקריות. אחד מהם, הקבוצה הראשונה, היא קבוצת מקורות האנרגיה המתכלים. אנחנו קוראים להם גם בשם דלקי מאובנים, כי הגורם העיקרי שיצר אותם, אלה בעצם מאובנים שבתהליך גיאולוגי הפכו להיות מקור שממנו מייצרים אנרגיה. מה משמש כמקור אנרגיה מתכלה? פחם, נפט, גז, גרעיני. אוקיי? עכשיו, מה משותף לכל המקורות האלה? העובדה שהשימוש בהם בעצם גומר אותם, ולכן הם מתכלים. אוקיי? זה לא שלקחתי נפט ולמחרת הבאר מלאה עוד פעם בנפט. זה בעצם הסיפור. במקורות מתחדשים, כמו האנרגיה ההידרואלקטרית, או אנרגיה ירוקה שקוראים בשם הכולל למקורות האלה, מדובר במקור אנרגיה שמשתמשים בו, ולמחרת המקור הזה בעצם מתחדש. למשל, אנרגיה הידרואלקטרית, הכוונה היא לייצור חשמל ממים, והכוונה כאן למים פנימיים בתוך המדינה, לא לים. זה יכול להיות נהרות, יכול להיות נחלים, זה יכול להיות אגמים עם ספיקה מאוד גדולה של מים. מה עוד משמש כמקור מתחדש? כמובן הרוח. השתמשתי ברוח, זה לא שהיא נגמרה, למחרת היא מתחדשת. מה עוד משמש כמקור מתחדש? זה השמש. אוקיי? יש לנו אנרגיה גיאותרמית שאנחנו נעסוק נבין אותה בהמשך, וביומסה, כלומר אנרגיה שמייצרים אותה ממקורות אורגניים. תפקיד שלי עכשיו הוא לעזור לכם להכיר את כל המקורות האלה. אנחנו נתחיל בצפייה בסרטון שמתאר את התהליך של ייצור חשמל. מאוד חשוב שתשימו לב בסרטון, וזה יעזור לנו להבין למה יש לנו הרבה מאוד מקורות אנרגיה. הנפט, הפחם, הגז, הרוח, השמש, הם לא החשמל, צריך להבין את זה. הם בעצם הגורם שמניע את כל תהליך ייצור החשמל. ובואו נתבונן בסרטון, ולאחר מכן נראה לכם מתוך הסרטון תמונה על התהליכים השונים שבהם מפיקים חשמל. You see behind me is one of Ontario Power Generation's fossil fuel generating stations. This one uses coal. Other fossil fuel generating stations use oil and natural gas to make electricity. In essence, it's a factory that converts the energy from burning coal into a flow of electrons, or what is commonly called electricity, the electricity that powers the province. Coal is shipped to the station by freighter or train, where it's then transferred to the coal yard. There, large machines called tractor scrapers arrange the coal into storage piles. A series of conveyors transports the coal into the plant, where it passes through enormous pulverizers that grind the coal into a fine powder prior to burning.
The pulverized coal is fed into a large industrial furnace that is surrounded by boiler tubes filled with water. The intense heat from the burning coal heats the water in the boiler tubes and turns it into steam. The steam is transferred under pressure at high speed through large pipes to turbines like these. It's this pressure and flow that pushes the blades of the turbine, causing it to spin. The turbine is connected to a generator that contains a rotor. Large electromagnets are attached to the rotor that is located within coils of copper wire called the stator. As the generator rotor spins, a flow of electrons is created in the stator. This produces electricity that can be stepped up in voltage through the station transformers and sent from the station across transmission lines. The steam from the turbine is condensed back to water using cooling water from the lake and pumped back to the boiler where it is reheated to continue the process. ובכן, כפי שראיתם בסרטון, הפחם, במקרה הזה התחנה שדיברו עליה בסרטון היא תחנה פחמית, הפחם מגיע לתחנת הכוח, והתפקיד שלו הוא בעצם לחמם את המים. לצורך העניין, פחם, נפט, גז או אנרגיה גרעינית, התפקיד של המקורות האלה זה לחמם את המים. ובואו נראה באמצעות האיור שיש לנו כאן מים החלקים של תחנת הכוח. ואנחנו מתחילים קודם כל מהעיגול הראשון שאנחנו רואים בו את הפחם שהוא מובל לנמל באונייה. אם התמזל מזלה של המדינה ויש לה פחם, יופי. אם לא, היא צריכה לייבא את הפחם. למשל, בחדרה שיש שם תחנת כוח פחמית, מביאים את הפחם לתחנת הכוח ובמסוע מסיעים אותו לערימות ושמה אוגרים אותו. לאחר מכן הפחם נטחן, כפי שראיתם בסרטון, נכנס לתוך דוד השריפה וגורם כל הזמן למים להיות בטמפרטורה מאוד מאוד גבוהה, טמפרטורה של מעל ל-1000 מעלות, מדובר בלחץ מאוד מאוד גדול. המטרה בסופו של דבר, מה שאתם רואים כאן, זאת הערובה שבה יוצאים עדי המים, לא החומרים המזהמים, אבל התפקיד של הפחם בסופו של דבר הוא לחמם את המים, והמים מניעים את הטורבינה. הטורבינה בעצם, המים בתוך הטורבינה, סליחה, מחוממים. אתם יכולים לראות בצד אחד הם נכנסים חמים, ואחר כך הם יוצרים, עוברים תהליך קירור וחוזרים לתוך המערכת. ובעצם הטורבינה מסתובבת, מניעה את הגנרטור, בלי להיכנס ליותר מדי הסברים, והגנרטור הוא זה שמחולל חשמל. והנה החשמל עובר עד שהוא מגיע לבתים. כלומר, מה שחשוב לי בעצם זה השלב הזה הראשון של מקורות האנרגיה. מי שעוסק בכל התהליכים האלה זה תלמידים שלומדים פיזיקה. אנחנו עוסקים במקורות האלה, ובעצם מהו ההיבט הגיאוגרפי של זה, איפה נמצאים מקורות האנרגיה, וכיצד הם תורמים לפיתוח של מדינה. אוקיי? אבל אני חושבת שחשוב שנדע אחת ולתמיד איך באמת נוצר החשמל. אנחנו נתחיל להכיר את המקורות השונים, יתרונות וחסרונות שיש בהם. מה שאתם רואים כאן בתמונה, זה בעצם את הפחם שערמו אותו לערמה וצריך להדק אותו כל הזמן. וכשצריך, אתם רואים כאן, המכשיר המיוחד הזה קצת מפורר אותו, ואז ניתן להביא אותו בעצם לשריפה. אז מה הם היתרונות? היתרונות של הפחם, קודם כל הוא זמין, הוא נמצא בתפרוסת רחבה במדינות העולם. יתרה מכך, הוא גם זמין מבחינת המחקרים הגיאולוגיים, הוא זמין לפחות לעוד 400 שנה. כלומר, יש לנו אותו להרבה זמן להיות בשקט. הוא מיובא לישראל, מבחינתנו, ממדינות ידידותיות, אוקיי? כמו למשל דרום אפריקה, פולין, מדינות שמהם אנחנו מייבאים פחם. הוא מקור אנרגיה וגם חומר גלם לתעשיות. כלומר, היתרון של הפחם שלא רק מייצרים ממנו חשמל, אלא גם ניתן לייצר ממנו מוצרים תעשייתיים, כמו למשל פלדה שזקוקה לברזל ופחם, כמו למשל מהאפר של הפחם, אנחנו בעצם יכולים להשתמש בו בתעשיות אחרות, כמו למשל תעשיית המלט. מהם החסרונות? חסרונות של הפחם, בעיקר הזיהום, זיהום האוויר שהוא גורם, גם בהובלה, אנחנו מדברים על חלקיקים קטנים ממנו שעפים באוויר, וגם באחסון, כלומר, אף על פי שדוחסים אותו ומרטיבים אותו כדי שהוא לא יעוף, אין מה לעשות, אי אפשר להימנע מכך שחלקיקים ממנו עפים
להעביר. בשימוש שלו, ממש בשימוש שלו בתוך תחנת הכוח, רמת הזיהום תלויה באיכות הפחם. כלומר, ככל שהפחם טוב יותר, אז זיהום האוויר בחלקיקים של הפחם היא קטנה יותר וההפך. וכמובן, כמו שאמרנו, צריך כל הזמן להרטיב ולקרר אותו גם כדי למנוע דלקות. אחרי הכל פחם זה מוצר דליק. והנה הבאתי לכם כאן שתי תמונות כדי שתראו איך נראה פחם. פחם זה לא מקור, זה לא הפחם שאנחנו קונים לעשות מנגל. פחם הוא בעצם שכבה של סלע, אתם רואים? שכבה של סלע שנמצאת באופן טבעי בטבע, ומה שצריך לעשות פשוט לכרות אותו. קורים ומכונות באים ופשוט מפרקים את הסלע הזה, ובסוף אנחנו מקבלים שברי סלע. זה הפחם כשהוא מגיע בתור חומר גלם. הנפט. התמונה שאתם רואים כאן היא תמונה של חרגול. חרגול בעצם זה המכשיר שדואג כל הזמן לשאוב את הנפט. בואו נדון ביתרונות של הנפט. הוא קל להפקה, כלומר, ברגע ששאבתי אותו, גמרנו, אני מביאה אותו לתחנת הכוח ואני יכולה להפיק ממנו חשמל. הוא קל גם להובלה, אני יכולה להוביל אותו או בצינורות או באוניות, אוקיי? ולכן הוא לא מזהם, אין לו חלקיקים שאפים, ולכן הוא יותר קל בהשוואה לפחם. הוא משמש גם כחומר גלם חשוב בתעשייה הפטרוכימית. כלומר, מהנפט לא מייצרים רק חשמל, מהנפט מייצרים מגוון מאוד גדול של מוצרים, בין היתר כל הפלסטיקה שיש לנו בחיים שלנו, הכיסאות, אני יודעת מה, שולחנות שיש לנו, רגליים מפלסטיק, הכל, מחלים שיש לנו לשים בהם כל מיני מוצרים, הכל עשוי מנפט. מהם החסרונות? אחד החסרונות הגדולים של הנפט זה שיש שם תנודתיות מאוד גדולה במחירים. אנחנו נראה גרף ונראה איך בשנה אחת חבית נפט עולה 120 דולר, שנה אחרי זה או פרק זמן אחרי זה זה צונח ל-20 דולר לחבית, וכמשק שצריך להתנהל על מחירים יציבים זה בעייתי כאשר מחירי הנפט עולים ויורדים בהתאם לכל מיני אירועים פוליטיים ואחרים. מבחינתנו, שוב ישראל, אנחנו תלויים במדינות ערביות, מכיוון שהנפט שאנחנו מביאים מגיעים משם, בין אם באופן ישיר, בין אם על ידי מדינה שלישית. השימוש בו מזהם מאוד את האוויר, יותר מאנרגיית הגרעין או ממקורות מתחדשים, אוקיי? וזה עלול לזהם את הים או את האוויר או את הקרקע, זאת אומרת, או לא חייב להיות או, בעצם השימוש בו שאנחנו עושים. גז טבעי. גז טבעי לשמחתנו גילו בישראל. אתם רואים כאן, יש לנו את אסדת הגז בים התיכון. הגז הטבעי הוא בעצם תוצר לוואי של נפט. לפני שהנפט פורץ החוצה, אנחנו בדרך כלל מוצאים את הגז. לפעמים הגז נוצר באופן בלעדי במקום מסוים, כפי שאנחנו רואים כאן. מה היתרונות של הגז הטבעי? הוא מזהם פחות מנפט וגז, ולכן בעצם אחת מהסיבות שאנחנו עוברים להשתמש בגז בישראל, מעבר לזה שהוא מצוי ומצוי פה בשפע, הוא הרבה פחות מזהם את האוויר, העלות שלו היא נמוכה, היעילות האנרגטית, כלומר לא צריך לשים הרבה מהגז כדי לייצר כמות מסוימת של חשמל, וההובלה שלו בסך הכל בצינורות, אם עושים את זה, היא נוחה וזולה, בוודאי כשאנחנו מדברים על ישראל. אם צריך להעביר את הגז ממדינה למדינה, לפעמים זה נעשה דרך האונייה, אבל אז צריך להפוך את הגז למצב של נוזל. מהם החסרונות שלו? גם הגז, אם אתה תלוי ביבוא של הגז, אז יש פה תנודתיות במחירים. הוא כמובן חומר גלם מתקלה כמו הנפט והפחם, הוא יכול להיות בעייתי בהובלה. כתבנו כאן הובלה בצינורות נוחה, אבל מה קורה כאשר הצינור צריך לעבור בכמה מדינות? אוקיי? זאת אומרת, אנחנו צריכים, הסיפור הגיאופוליטי של מערכות יחסים בין מדינות, הוא גורם מאוד משמעותי בהובלה של הגז. אנרגיה גרעינית. אנרגיה גרעינית, שימו לב, הנה תמונה של תחנת כוח גרעינית, כשמה שאנחנו רואים כאן, שוב בתחנות האלה, זה עדי מים שיוצאים. זה לא המזהמים שקשורים להפקה של אנרגיה גרעינית. האנרגיה הגרעינית מופקת בתוך הכור, זה הדבר העגול שאנחנו רואים כאן. אז מה היתרונות של האנרגיה הגרעינית? אפשר לייצר המון חשמל ממעט מאוד חומר גלם. אוקיי? עכשיו, כדאי לדעת, חומר הגלם שמייצר
שמאפשר לייצר אנרגיה גרעינית נקרא אורניום. הוא נראה בדיוק כמו הפחם, שכבה בתוך הסלע. כל זמן שהוא בתוך הסלע, כמובן, אין לו שום תכונות רדיואקטיביות. צריך ממנו אחר כך לזקק אותו ולהפוך אותו להיות ראוי לייצור חשמל. האנרגיה הגרעינית היא נקייה, היא לא מזהמת בכלל. אין לנו פה טיפה אחת של זיהום אוויר, אוקיי? הבעיה מתחילה כאשר יש פיצוץ או תקלה בקור הגרעיני, וכמובן מדינה שיש לה אורניום, זה מצמצם את התלות שלה ביבוא של מקורות אנרגיה אחרים. מה הם החסרונות? אוקיי? החסרונות הם מתחילים מזה שיש הוצאות ראשוניות מאוד מאוד גבוהות בהקמה של כל התשתית הזאת. מאוד יקר להקים כור גרעיני, צריך לוודא שהוא עמיד בפני דליפה, צריך לוודא שכל האזור מסביב בעצם מנותק מהאוכלוסייה. הוא דורש מומחים, זה הייטק לכל דבר ועניין, אי אפשר להביא פועל חשמל, פועל שיעבוד בחשמל, זה, כל הניהול של הכור הגרעיני נעשית על ידי אנשים מאוד מומחים. כמובן, החסרונות זה החשש מהתאונות. ב-1986 אירע פיצוץ גרעיני בצ'רנוביל, בברית המועצות לשעבר, עם סדרה מאוד נחמדה שנעשתה על זה בטלוויזיה, מי שלא ראה מאוד מומלץ, וב-2011 אסון גרעיני נוסף שקרה ביפן כתוצאה מרעידת אדמה שגרמה נזק לאתרים שמפיקים בהם אנרגיה גרעינית. מה הבעיה עדיין עם האנרגיה הגרעינית? הפסולת שלה, אי אפשר לעשות איתה כלום. אנחנו לא יודעים לפרק אותה, אנחנו לא יודעים לנטרל אותה, ולכן צריך להפנות לצורך זה קרקעות ששם תומנים את הפסולת הגרעינית, בתקווה שמתישהו יימצא פתרון. וכמובן, מדינה שמייצרת אנרגיה צריכה כל הזמן פיקוח בנושא הזה. מה שאני רוצה להראות לכם כאן זה מפה שמראה את רעידת האדמה ביפן שהייתה בשנת 2011, ואז מיפו את תחנות הכוח שנמצאות באזורים רגישים לרעידות אדמה. אז הנה יפן נמצאת כאן, ותראו את הריכוז של הכורים הגרעינים שנמצאים פה. רעידת אדמה מאוד מאוד קשה, עלולה לסדוק את הכורים, עלולה להביא, כמו שקרה במקרה של יפן, גל צונמי גדול שפשוט גרם נזקים. אפשר לראות שיש פה אמנם בעוצמות חלשות יותר של רעידת אדמה, אבל גם בחוף המערבי של אמריקה הצפונית ישנם כורים גרעיניים שרגישים לרעידות, שנמצאים באזור רגיש לרעידות אדמה. מה שאני רוצה להראות לכם כאן בגרף זה את השינויים בשימוש באנרגיה גרעינית בין מדינות שונות בין השנים 1960 ל-2015. אז כמובן אנחנו רואים פה בהתחלה שימוש מאוד מועט, האנרגיה הגרעינית רק מתחילה להיכנס לתודעה כגורם שאפשר לייצר ממנו אנרגיה, ובעצם משנות ה-70 אנחנו רואים עלייה אצל מי יותר, אצל מי פחות, בשימוש באנרגיה, כאשר הבולטת פה היא צרפת. אנחנו רואים פה מאמצע שנות ה-70, בוודאי עד לימינו, עלייה מאוד משמעותית, ולאחר מכן התייצבות. למה זה קורה בצרפת? מפה כלכלית תלמד אותנו שיש לה לא מעט מקורות גרעיניים, יש לה לא מעט אורניום, ולכן היא משתמשת בהם. שימו לב לדבר הבולט, העצוב או המיוחד שאנחנו רואים כאן, זה יפן. אתם רואים? זאת יפן בצבע כחול. אנחנו רואים עלייה בשימוש במקורות אנרגיה גרעיניים, אמנם בצורה יותר מועטת, אבל שימו לב מה קורה אחרי רעידת אדמה ב-2011, כמעט אפס. יפן הפסיקה לייצר אנרגיה גרעינית, והיא מחפשת כל הזמן שימוש במקורות אחרים. באופן כללי אתם רואים גם גרמניה. כלומר, כל פעם שיש איזה אסון גרעיני, מדינות מפיקות פחות אנרגיה, או לפרק זמן, או אף פעם, בהתאם לבאז שהדבר הזה עושה. גורמי מיקום, איפה אנחנו ממקמים תחנות כוח? הדגש כאן הוא על ישראל, אבל זה בהחלט יכול לקרות בהרבה מדינות שבהן מייבאים את חומרי הגלם. אז שימו לב, יש לנו כאן פריסה, זאת ישראל, יש לנו כאן פריסה של מקורות הכוח בישראל. אתם רואים שתחנות הכוח הפחמיות, השחור והכחול, זה בעצם נפט. תחנות הכוח הפחמיות והנפט ממוקמות ליד הים. אוקיי? בעוד שכאשר אנחנו מדברים על גז, ייצור חשמל מגז, אתם רואים יש לנו גם ליד הים, אבל גם בתוך אזורים פנימיים בתוך המדינה. מה שאנחנו רואים בצבע ורוד זה בעצם תחנות כוח שיכולות לשלב, כלומר לעשות גם וגם מכל מיני תוצרים. אז קודם כל אנחנו רואים קרבה לנמל היבוא. לאחר מכן הים, ראינו את זה גם בסרטון, הים מאפשר לקרר את הטורבינות, את המים שנכנסים לטורבינה. כדאי שהתחנת הכוח תהיה באזור מישורי, זה דורש שטח, דורש
פיקוח על כל מה שמייצרים שם, קרבה לשוק הצרכנים. כל תחנות הכוח קרובות מאוד לריכוז הגדול ביותר של מדינת ישראל לאורך מישור החוף, וכמובן במקרה של אנרגיה גרעינית, מיקום במרחק מהאוכלוסייה, בישראל לא מייצרים אנרגיה גרעינית, לכן זה פחות רלוונטי, אבל במדינות אחרות זה בוודאי רלוונטי. איזה בעיות קשורות לתחנות כוח ממקור מתכלה? אז קודם כל, זיהום אוויר ועשן רב. הגברת גזי החממה, מה שנקרא התחממות גלובלית. הנוף נפגע בשל הקמת תחנות כוח, זה לא איזה מפעל הייטק בסופו של דבר. שוב, נתפסים שטחים פתוחים. הקמה של כל תחנה כזאת, זה אומר פחות שטחים פתוחים לאוכלוסיית המדינה, וכמובן גם פה סיכון ביטחוני ובטיחותי. ביטחוני בהקשר של אם יורים, ובטיחותי אם קורית כאן תקלה. אז שימו לב, כשאנחנו מדברים על מקורות אנרגיה שונים, גז, סולר, מזות, פחם, כל אלה הם תוצרי לוואי של הנפט, אנחנו רואים שהפחם פולט הכי הרבה פחמן דו-חמצני לסביבה, ולכן כדאי, למרות השפע שיש בו, עדיין מחפשים תחליפים לפחם כיצד לצמצם את השימוש בו, ושימו לב, מספר אנשים שנפטרים כתוצאה מזיהום אוויר, תסתכלו, אז זה נכון שזיהום האוויר כאן קורה גם ממכוניות, אבל גם משימוש ביצור חשמל. ובואו תראו איך נראה זיהום ים כאשר מכלית נפט למשל מתפוצצת, אוקיי? או שיש בה תקלה, תראו את הזיהום שיש פה וצריך לשאוב אותו כדי לתקן, בעצם למזער את הנזקים שנגרמים לים. איך אפשר לצמצם את הבעיות הסביבתיות? אז קודם כל, להגביה את הארובות. ברגע שמגביעים את הארובות, אז הזיהום נפלט למקומות גבוהים יותר ופחות פוגע באוכלוסייה. כמובן מחייבים את חברות החשמל לשים מסננים שינסו כמה שיותר לסנן את החלקיקים הקטנים המזיקים. צריך לשרוף את הדלקים בטמפרטורה גבוהה יותר, ואז העשן ייפלט גם בגובה רב יותר ויגרום לפחות נזק, וכמובן ניתן להשתמש באפר הפחם כדי לייצר מוצרים אחרים, והדבר הבא זה לעבור לאנרגיות מתחדשות ולשימוש בגז, שלא לדבר על כך שכל הזמן צריך לעשות בקרה, ניידות לניטור אוויר, לוודא שהנזקים הם לא גדולים והם לא קורים, הם לא חורגים מהמותר. אז הנה הגבהת הארובות שנעשתה במפעל בחדרה, אוקיי? ואנחנו מסיימים את החלק הראשון, יוצאים להפסקה קצרה וניפגש עוד מעט לחלק השני. בבקשה, ייכנסו לקישור שנמצא כאן. ענו בינתיים על שאלה אחת שעוסקת במקורות האנרגיה המתכלים. כאמור, בשיעור הבא, בחלק השני, אנחנו נדבר על המקורות המתחדשים. להתראות.
שלום לכם, ברוכים השבים לחלק השני שלנו שעוסק במקורות אנרגיה לייצור חשמל בישראל ובעולם כמובן, ואני רוצה להתחיל את המפגש. המפגש הזה באופן כללי כמובן יעסוק במקורות אנרגיה מתחדשים. אני רוצה להתחיל את המפגש בקריאת קטע מאוד קצר מעיתון הארץ מ-2005, אבל מאוד מדייק בתיאור הבעיה. מאז שנות ה-60, כמות האנרגיה שהאנושות צורכת מכפילה את עצמה בכל עשור. למשל, ארצות הברית, שבה חיים כ-6% מאוכלוסיית העולם, היא צורכת 25% מהאנרגיה המיוצרת בעולם, יותר מהודו וסין, שבשתיהן יחד חיים כ-30% מאוכלוסיית העולם. תיעוסן של השתיים הוא גורם נוסף בזיהום וניצול הדלקים באופן מהיר מן הצפוי. דבר זה מחזק את החשיבות שיש לתת למקורות אנרגיה חלופיים. חלק מהמומחים בעולם מאמינים כי הצורך המיידי בחיפוש אחר מקורות אנרגיה מתחדשים שאינם מתכלים חשוב לא פחות מהמלחמה בטרור העולמי ואולי אף יותר מכך. ברור לנו כאן מהעמדה של הכותבת שמדובר כאן בתופעה שהיא מאוד מדאיגה. ראינו בחלק הראשון את המפגעים הסביבתיים וכמובן המחיר הבריאותי שאנשים משלמים כתוצאה מזיהום האוויר גם ממקורות אנרגיה. והפנייה לעולם לעבור להשתמש כמה שיותר במקורות אנרגיה מתחדשים היא בהחלט פנייה לגיטימית והיא חשובה, ולא מעט מדינות בעולם בהחלט משקיעות בזה לא מעט מאמצים מהסיבות האלה. אפשר גם לראות כמובן ארצות הברית, איזה בולענית גדולה של חשמל, והיא חייבת להיות שותפה בתהליכים של מעבר לשימוש במקורות אנרגיה מתחדשים. אז בואו גם עכשיו נצפה בסרטון קצר שעוסק במקורות האנרגיה המתחדשים השונים ובתרומה שיש לכל אחד מבחינת הפקת חשמל, כלומר כמה מכל מקור כזה ניתן לספק לבתים השונים. בבקשה. אוקיי, אז גם בסרטון הזה, אמנם מופיע כאן גז, למרות שהוא מקור מתכלה, אבל הוא נכנס לתוך הקטגוריה הזאת, מבחינת מי שהכין את הסרט, כמקור אנרגיה יחסית נקי, אוקיי? ולכן הוא נמצא פה, אבל כמקור אנרגיה הוא מקור מתכלה. ובכן, מה ראינו בסרטון הזה? מאוד דומה לסרטון של החלק הראשון. גם כאן, מקורות האנרגיה השונים, התפקיד שלהם בסופו של דבר לגרום לטורבינה לזוז ולייצר חשמל. אז זה לא משנה אם הרוח מזיזה את הטורבינה, או השמש, כפי שנראה בהמשך,
מחממת וגורמת בחום לטורבינה לזוז הוא המים, זה לא משנה. אז בואו נכיר את המקורות השונים ואת היתרונות והחסרונות שלהם ונוכל להתקדם. טוב, התמונה כאן היא תמונה מנהריים, תחנת הכוח הראשונה שהוקמה בישראל בתחילת המאה ה-20, חשבו שיצליחו לייצר חשמל בנהריים, לא כל כך הלך. מהם היתרונות כמובן? האנרגיה הזאת איננה מתקלה, היא איננה מזהמת כמובן. הוצאות השוטפות, כלומר ברגע שהקמנו את הסכר ואת התחנה, התשתיות הן יקרות, אבל ההוצאות השוטפות הן מאוד זולות כי צריך מים. אין צורך בחומרי גלם או בהובלה יקרה ומזהמת. הקמתי את הסכר, הקמתי את התחנה, תחנת הכוח, ומשם החשמל מתחיל להיווצר. וכמובן המים יוצרים כמויות גדולות של אנרגיה, שוב תלוי בכוח המים שיוצרים. מה הבעיה או מהם החסרונות של חשמל הידרואלקטרי? הקמת התשתית היא מאוד יקרה. הגורמי המיקום של תחנות הכוח ההידרואלקטריות הם מאוד נוקשים. כלומר, אני לא יכולה בכל מקום שיש מים להחליט שאני מקימה שם תחנת כוח. ההפעלה דורשת כמובן כמויות מים גדולות. זרימת המים צריכה להיות יציבה לאורך כל השנה, ואם היא לא יציבה, אז אני צריכה ליצור מאגר שיאגור את המים. כדאי שיהיו הפרשי גובה טופוגרפיים כדי שיאפשרו את נפילת המים והנאה של הטורבינה. התחנת הכוח והסכר, בעיקר הסכר, חייבים לעמוד על סלע עתים, כדי שהמים לא יחלחלו. אנחנו חייבים שהמים יזרמו באופן שוטף וקבוע, כדי שאפשר יהיה לייצר חשמל. תחנת כוח דורשת ביצוע שינויים בנוף. אנחנו נראה תכף סרטון קצר על תחנת הכוח שהקימו בסין, שפינו מיליונים של אנשים כדי להקים את המאגר, ולכן בעצם גם שינו את הנוף. פגיעה בדגה ובצומח שיש באותם מקורות מים. ואחת הבעיות היא עם נערות שקופאים במהלך השנה, ולכן צריך להשתמש במקורות חלופיים. ככה נראית בעצם, נראית תחנת כוח הידרואלקטרית. אתם רואים, זה הסכר. המים נכנסים בלחץ דרך המעבר הזה, מזיזים טורבינה, והחשמל נוצר. הנה שוב אותו משחק. סכר שלושת הערוצים, זו תמונה ותכף נראה סרטון. הסכר הגדול ביותר שנבנה אי פעם, בסין כמובן. אנחנו נראה בסרטון לכמה אנשים וכמה חשמל הוא מייצר, וכמובן את המפגעים הסביבתיים שלו. בבקשה. The controversial Three Gorges Dam in China is now officially complete. The giant construction along the Yangtze River started running at full capacity on Wednesday, state-run Xinhua News Agency reported. Construction of the dam first began in 1993. It cost $22.5 billion and is hailed by China's ruling Communist Party as an engineering feat. The construction of the dam required relocation of at least 1.4 million people. Environmentalists also heavily criticized the project for damaging the local ecology, and large areas containing ancient cultural relics were also covered by raised water levels. While the Three Gorges Dam can now produce 22.5 gigawatts of power, about 11% of the country's hydropower output, it is situated along an area with geological fault lines, and Chinese authorities have acknowledged an increased risk of earthquakes and landslides in the region. Okay. The controversial Three Gorges Dam in China is now officially complete. The giant הנדסי מפואר והסינים ידועים ככאלה, מספק 11% מהפקת החשמל של סין. תדמיינו לעצמכם 11% מאוכלוסייה שמונה מיליארד נקודה שלושה מיליון תושבים. מדובר פה בהחלט במפעל שהוא גדול בממדים שלו. ראיתם אבל גם את המחיר הסביבתי שנעשה כתוצאה מזה, ושלא לדבר על זה שגיאולוגים מדברים על כך שהאזור הזה הוא מאוד רגיש לרעידות אדמה, ורעידת אדמה מאוד קשה עלולה כמובן לגרום לנזקים. סכר נוסף שאני רוצה להציג בפניכם, נקרא סכר איטאפו, הוא בעצם בנוי בדיוק על הגבול בין אורוגוואי לפרגוואי. אתם רואים, הסכר הזה כאן זורם מהנהר ובעצם מפיל את המים, וניתן לייצר בכוח הנפילה על מנת לייצר חשמל. סכר בהחלט גדול. רוח. אוקיי? הנה חוות רוח. כשמדברים על אנרגיות מתחדשות, משתמשים גם במונחים מאוד יפים. חוות רוח, חוות שמש, לא מדברים על חוות פחם. אוקיי? אז הרוח, מהם היתרונות שלה? היא איננה מתקלה, איננה מזהמת כמובן. שוב, גם כאן ההוצאות השוטפות נמוכות.
מהם החסרונות. גם פה גורמי המיקום הם נוקשים. אי אפשר בכל מקום להעמיד את תחנת הרוח ולהגיד, יאללה, תתחילי לייצר לנו חשמל. צריך שיהיה רוח רוב ימות השנה, אחרת ההקמה לא משתלמת. השטחים הפתוחים שזה דורש הם נרחבים כדי שייצר מספיק חשמל מרוח. צריך שטח מאוד גדול, ותכף נראה את הביקורת שיש לזה כשמדברים על ייצור חשמל בישראל. כמובן, תחנות הרוח האלה תלויות במזג האוויר. במקרה ויש סופה מאוד חזקה או הרוח מאוד נחלשת, צריך להשתמש במקורות חלופיים. וכמובן, אחת הסכנות הגדולות זה לבעלי כנף נודדים. אצלנו בארץ, תכף נראה, הכוונה להקים בצפון הארץ וברמת הגולן תחנות רוח, תחנות כוח שמתבססות על רוח, וזה גם תוואי הנדידה של העופות הנודדים שמגיעים אלינו גם בסוף הקיץ וגם בתחילת החורף. בתחילת החורף, סליחה, ובסוף החורף כשהם חוזרים הביתה. ובואו נראה סרטון שמדבר על הבעייתיות שקשורה להפקת חשמל, אבל קודם כל, לפני כן, שוב, תהליך הפקת הרוח. הנה, הרוח נכנסת, מסובבת את הטורבינה והחשמל יוצא. וכאן במפה הזאת, מהם האזורים הפוטנציאליים בישראל לייצר אנרגיה מרוח? אז כפי שאפשר לראות, אנחנו רואים בגליל העליון, רמת הגולן, אנחנו רואים כאן באזור הרי יהודה ושומרון ואזור הרי הנגב. אלה הם האזורים שאם אני מנסה לתת מאפיין משותף להם, מדובר באזורים גבוהים. כלומר, תחנת הרוח אצלנו בארץ, כשממקמים אותה באזורים גבוהים, היא חשופה יותר לרוח, ולכן ניתן לייצר בה חשמל. שימו לב שיש לנו כאן אזור גם ליד אילת, והאזור הזה של יד אילת, ניתן לייצר ממנו חשמל. מה שיפעיל את הטורבינה זה לא רק הרוח, אלא החום הרב שנפלט מהאדמה, והחום גורם לטורבינה לזוז, כמו שאנחנו עושים פול השבשבות שההורים קונים לנו, או קנו לנו לפחות כשהיינו ילדים קטנים. עוד דבר, עוד נתון לפני שנראה את הסרטון, למה כדאי לייצר חשמל מרוח? תראו מ-1983 ל-2016, כמה ייצור החשמל הפך להיות זול. בשנות ה-80, בוודאי לתוך שנות ה-90, היה מאוד יקר, לא השתלם. הטכנולוגיה השתפרה עד כדי כך שמאוד זול היום לייצר חשמל מרוח, וחבל לא לייצר אם הפוטנציאל הזה קיים. אוקיי, בואו נצפה עכשיו בסרטון הזה. הכותרת שלו, לא הכל ירוק עם רוח. אוקיי? יש פה המון בעיות ונצפה בחלק מהסרטון. מי שירצה יוכל לראות את כל הסרטון בעצמו בבית. בבקשה, בואו נפעיל אותו. ישראל התחייבה להצטרף למאמץ העולמי לקידום אנרגיה מתחדשת ולהפחתה בפליטת גזי חממה. מכסות ומימון נקבעו למימוש יעדים אלה באמצעות מתקנים סולריים וטורבינות רוח. רשות הטבע והגנים תומכת בקידום אנרגיות מתחדשות, והיא בעד הקמת טורבינות רוח, אך לא בכל מחיר ולא בכל מקום. מידע נצבר מהעולם מראה שהטורבינות עלולות להוות מפגע סביבתי חמור. בישראל הצרה והצפופה, טורבינות הרוח המתוכננות עלולות לפגוע בערכים אקולוגיים, נופיים ותרבותיים, בעלי חשיבות בינלאומית. בין הטורבינות המתוכננות, מספר רב של טורבינות ענק שגובהן עד 180 מטרים, כגובה מגדלי עזריאלי. איך ייראו הגלבוע, מישורי הערבה או החרמון, אם בכולם יתנוססו טורבינות עצומות ונופיהם הפתוחים יחתכו בקווי חשמל ודרכי אפר? בימים אלה מוצאות להקמה מספר חוות גדולות לטורבינות רוח בשטח רגיש במיוחד, באזור רמות יששכר. זהו אוקיי. שטח הפתוח. אז הסרטון כמובן ממשיך ומראה עוד בעיות, אבל את הבעיות העיקריות ראינו. אתם רואים כל תחנות הרוח שמוצגות בסרטון ממוקמות באזורים שהם מרוחקים מאוכלוסייה, כלומר, מדובר באזורים שיש בהם גם נופים מאוד ייחודיים, ואם נחליט להיכנס לנושא של הפקת חשמל מרוח, שבהחלט, כפי שראינו, היא ידידותית מאוד לסביבה, צריך לקחת בחשבון את הפגיעה הסביבתית, את הפגיעה בבעלי החיים, וכמובן גם עצם העובדה שהתחנה הזאת, השבשבת הזאת, מסתובבת, היא מייצרת המון המון רעש. כלומר, אי אפשר שאנשים יגורו בסביבה של תחנת הרוח. אני עוברת לאנרגיה הבאה, והיא
בהחלט בהרבה מובנים, אני חושבת, לאנרגיה שישראל הכי יכולה להשתמש בה, והיא אנרגיית השמש. מה שיש לנו כאן, כמובן, אלה הם פאנלים, אלה הם הלוחות הסולריים, הלוחות שקולטים את אנרגיית השמש. נראה כאן את האיור שנמצא כאן, אתם רואים, הלוחות קולטים את אנרגיית השמש, האנרגיה הזאת, שוב, החום עולה לתוך התחנה שבה מייצרים חשמל, טורבינה זזה, נוצר חשמל. אוקיי? כל הזמן אני מראה לכם שהדרך לייצר היא אותה דרך. ובכן, מה היתרון של השמש או היתרונות? כמובן, איננה מתקלה, איננה מזהמת, הוצאות שוטפות נמוכות, אין צורך בחומרי גלם, והיא איננה מזהמת, כמובן. ההובלה, כמובן. מה עם החסרונות? אי אפשר להקים אותה בכל מקום. זה מחייב מספר גדול של ימים בהירים, ימים שבהם השמש זורחת בלי שתהיינה הפרעות אפילו של עננות. מחייב מיקום נוקשה רק באזורים שבהם יש קרינת שמש חזקה ברוב ימות השנה. גם היא בולעת שטחים פתוחים ותלויה בתנאי מזג אוויר. כלומר, אם נאמר אצלנו האזור שהכי עדיף לשים שם את תחנות האנרגיה לייצור משמש, אז זה הנגב. כדי לייצר כמות חשמל סבירה לחלק ממדינת ישראל, זה דורש לקחת כמעט את חצי הנגב, נכון לטכנולוגיה שיש היום. אני רוצה להראות לכם פרויקט, מפעל מאוד יפה שפותח פה בישראל, התחיל לעבוד לפני כמה חודשים, מגדל השמש, אתם רואים? הוא נועד לקלוט, אתם רואים, יש פה מלא מלא מראות מסביב, המראות האלה זזות וכל הזמן מחפשות את קרינת השמש, ושולחות לתוך המגדל את החום, החום מחמם את הטורבינה ואז היא נעה. מה המטרות של הקמת המגדל? כמובן צמצום היבוא, להפסיק לייבא פחם, להפסיק לייבא נפט, מטרה סביבתית, הפחתת הזיהום כמובן, ופרוטוקול קיוטו. מדינת ישראל חתומה על כמה אמנות, ביניהן פרוטוקול קיוטו, שמדבר על מעבר לאנרגיות ירוקות. מדינה שעושה מאמצים לעבור לאנרגיות ירוקות, מתוגמלת, ולצורך העניין, ישראל מתוגמלת, מכיוון שאנחנו בהחלט מקיימים לא מעט מחקרים ופיתוחים לשימוש באנרגיות ידידותיות לסביבה, בין היתר אנרגיית השמש. מיזם מאוד מאוד חשוב, שאומנם יתחיל לעבוד רק בשנת 2050, מיזם דרזדק, אני מקווה שאני הוגה את זה נכון, מדובר בעצם בשיתוף פעולה בין אירופה, אתם רואים זאת אירופה, זאת ספרד כאן, זאת בריטניה כאן, עם מדינות צפון אפריקה, שנמצאות תחת השליטה של מדבר סהרה, אוקיי? שליטה אקלימית הכוונה. הכוונה של הפרויקט היא בעצם להקים כמה שיותר תחנות שמש, חוות סולריות, אוקיי? ואת כמובן החום או ייצור האנרגיה יעבור בצינורות תת ימיים אל תוך אירופה ויספק עד שנת 2050 רבע מצריכת החשמל של אירופה. כלומר, בהחלט מדובר בפרויקט מאוד מאוד שאפתני, מאוד מאוד גדול. אין ספק שמדינות צפון אפריקה ירוויחו מאוד מהקמת הפרויקטים בשטחן. בכל זאת מישהו בא ובונה על שטחן מפעלים שונים. צריך לזכור שבעצם כשמייצר עוצרים פה את החשמל, אז הזיהום המעט שיש, מבין אם זה חשמל לבין אם זה נפט או כל מיני כאלה, הזיהום יישאר פה באפריקה ולא באירופה. כלומר, שוב אנחנו מדברים על יחסי מנצל מנוצל. חשמל גיאותרמי, אחד ממקורות האנרגיה באמת הזולים שנמצאים במקומות לא מעטים בעולם. אני אסביר מהו ואז נדבר על החסרונות והיתרונות שלו. חשמל גיאותרמי הוא בעצם חשמל שמייצרים מהחום שנפלט ממעמקי האדמה, אוקיי? זאת המגמה. המגמה מחממת את המים שנמצאים מעליה, אוקיי? ובעצם החום שנפלט מאפשר להפעיל את הטורבינות. שוב, היא אנרגיה מתחדשת, היא לא מזהמת, מעט מאוד שטח היא דורשת לעומת תחנות אחרות, אוקיי? אבל החסרונות, לעתים יש ירידה בחום הקיטור. משתמשים, החום יורד, וצריך בעצם להפסיק את פעולת התחנה עד שהקיטור בעצם מחדש את החום, וכמובן כשזה קורה, זה דורש שימוש במקורות אנרגיה אחרים משלימים. אנחנו רואים כאן את אינדונזיה, מדינה שנמצאת
בדיוק על קווי שבר. חשמל גיאותרמי ניתן לייצר במקומות שיש מגע בין לוחות, שביניהם יש בעצם שבר שמאפשר לחום הזה לצאת החוצה. אי אפשר לקדוח סדם באדמה ולהוציא את החום. החום הזה צריך לצאת והוא יוצא במקומות שיש מגע בין לוחות. אז כמובן אינדונזיה נמצאת במקום כזה, איסלנד נמצאת במקום כזה, והן בהחלט מייצרות את החשמל. אתם רואים הצינורות שנמצאים פה באדמה, וכל האשן שאנחנו רואים פה זה עדי מים. זה לא מזהמים, אין כאן זיהום של אוויר. תראו את השטח הקטן יחסית שהחשמל הגיאותרמי דורש. מקור האנרגיה האחרון שנתייחס אליו היום נקרא ביומסה. כפי שאתם רואים כאן, מדובר פה בפסולת, מדובר בעצם בייצור חשמל ממקורות אורגניים. בעבר, לפני 200, 300, 500 שנה, ועד היום בחברות לא מפותחות, הביומסה, כלומר החומר האורגני, משמש היום גם לחימום, לבישול. צריך לדעת את זה, זה מקור האנרגיה העתיק ביותר שקיים בעולם. מה היתרון של הביומסה? כמובן זול, הכמות היא זמינה, אנחנו מייצרים לא מעט זבל, וכמובן היא חוסכת פינוי אשפה ואתרי אשפה. בישראל בכל אופן, אנחנו לא מפרידים בין האשפה, הכל נטמן, ואם מייצרים חשמל מחומר אורגני, כמובן זה חוסך את הפינוי או אתרי אשפה. מה החסרונות? תהליך השריפה. צריך לשרוף את החומר הזה כדי שהחומר הזה יפלוט חום, ומחום יפיקו אחר כך את החשמל. וכמובן הכדאיות תלויה בזמינות של ההשפע. איפה אנחנו יכולים למצוא חומר אורגני בזמינות גדולה, או באזורים גלעיניים, ששם יש הרבה מאוד אוכלוסייה שמייצרת כמובן הרבה מאוד השפעה אורגנית, או משקים חקלאים. אוקיי? הזבל שהצועה של הפרות, או עודפים של גידולים חקלאים, מכניסים אותם לתוך המחלים האלה. אתם רואים, יש פה מחל, מייבשים קודם כל את המוצרים, מכניסים למחל עיכול אנאירובי, כלומר, בעצם יוצרים תהליך של תסיסה. אנחנו מכירים את התסיסה הזאת שקורית אצלנו לפעמים בפחי השפק, כשאנחנו פותחים את המכסה ויש לנו גל כזה של סירחון, זה בעצם הגז שנוצר מהעיכול של החומר האורגני, ומשם זה עובר לטורבינה ולייצור חשמל. אותו סיפור. מה שאנחנו רואים כאן זה בעצם את הר הזבל שלנו, חירייה, שבמשך עשרות רבות של שנים תמנו שם את הפסולת של גוש דן. אוקיי? היום כבר לא תומנים שם פסולת, אבל הריכוז הרב של החומר האורגני שיש שם, ותוך כדי תהליך הפיכת האתר לאתר תיירותי וידידותי לסביבה, בעצם יש שם צינורות עמוק, שמגיעים עמוק אל מתחת לפני השטח. הם אוספים, הצינורות האלה, את כל הגז שנפלט מהתהליך של העיכול של החומר האורגני, והגז הזה משמש הן את המפעלים שנמצאים במתחם חירייה, והן מפעל לייצור טקסטיל מעבר לכביש בחירייה. מפה, אנחנו לקראת סיום היחידה הזאת. המפה הזאת מראה לנו את חלקן של המדינות בייצור חשמל ממקורות מתחדשים. אז מהם הדברים שאנחנו רואים פה? ראשית, שימו לב, רוב מדינות מרכז אפריקה, אתם רואים, המדינות הכי עניות בעולם, מייצרות חשמל ממקורות מתחדשים. איך זה קורה? כל ההקמה של התשתיות של המקורות המתחדשים דורשת גם המון ידע, גם המון כסף. אוקיי? כאן אנחנו מדברים על מקורות שנמצאים במדינות האלה. זה בעיקר שימוש במקורות הידרואלקטריים. יש פה כמה נהרות מאוד גדולים ומשמעותיים שמאפשרים ייצור חשמל הידרואלקטרי. שימו לב, גם ברזיל, בזכות נהר האמזונס שחוצה אותה, קנדה, ששמה ממש דגש למעבר לאנרגיה מתחדשת, וכל מערב אירופה. שאר מדינות העולם לא כל כך ממלאות אחר הציפייה מהן לייצר חשמל ממקורות מתחדשים. מה אנחנו רואים פה? צריכת חשמל לנפש. שימו לב איך בולטת אמריקה הצפונית עם צריכה מאוד גדולה. מי עוד צורכת המון אנרגיה? שימו לב, ערב הסעודית ומדינות המפרץ הפרסי, ברור, יש להן נפט, ולכן לא אכפת להן לייצר חשמל ושהתושבים ישתמשו בלי סוף במכשירי חשמל. רוסיה, שיש לה גז בשפע, וכמובן סין, שנמצאת בתוך מהפכת הטיוס. אבל מה כן רואים בצורה מאוד ברורה כשבודקים את צריכת האנרגיה ולא את ייצור האנרגיה? שאנחנו רואים כאן הבדל מאוד ברור בין מדינות ממש ממש פחות מפותחות, מתפתחות, נכשלות, לא משנה איך נקרא להן. שם צריכת האנרגיה מאוד נמוכה, והדבר מקשה כמובן על פיתוח המדינה, לבין המדינות היותר מפותחות, ששם צריכת האנרגיה הרבה הרבה יותר גבוהה.
ולסיום, אנחנו יכולים לראות עכשיו גרף שמתאר את הקשר בין גובה התל"ג לנפש לייצור אנרגיה. אז אנחנו רואים כאן שבאופן כללי, אוקיי, ארצות הברית, גובה התל"ג שם, 50,000 דולר לנפש, כמובן גם צרכנית גדולה של אנרגיה. סין כאן יוצאת דופן. אתם רואים, גובה התל"ג שלה הוא הרבה יותר נמוך מאשר ארצות הברית. ובכל זאת צריכת האנרגיה שלה גבוהה, זה קורה, כיוון שסין היא מדינה מיוחדת, היא מדינה קומוניסטית, שכר העבודה שם הוא מאוד נמוך, ועם זאת מהפכת הטיוס הגבירה מאוד את צריכת האנרגיה. אנחנו רואים כאן את הודו כמדינה שנמצאת בתהליכי פיתוח וצמיחה. הגרף הזה הוא גרף אינטראקטיבי, מי שירצה יוכל להיכנס בהמשך ולראות אותו. אנחנו בהחלט יכולים לראות את ההתקדמות עם השנים לגבי מדינות שונות בצריכת האנרגיה לנפש. ככל שצריכת האנרגיה לנפש גדלה, זה בהחלט מעיד על רמת פיתוח גבוה של מדינה. ולסיום, מה שנקרא, אנרגיה היא בסיס לפיתוח תעשייה, היא גורם להעלאת רמת החיים במדינה, עובדה שיש לנו מיקרוגל, ויש לנו תנור אפייה, ויש לנו מכונות כביסה, ומה שאנחנו רק רוצים. וכמובן, קיומם של משאבי אנרגיה במדינה מסוימת, מאפשר לה לייצא. אזור המפרץ הפרסי מייצא את הנפט, וכמובן, גורם לא מבוטל להכנסות למדינה. מהכסף הזה הם מפתחים ובונים תעשיות נוספות ומקימים ערים חדשות וכמובן מתפתחים מאוד. אני אדלג על השקף הזה ואני מגיע עכשיו לסוף של החלק השני. בחלק השני בקישור כאן יש לכם דף עם שאלות. רוב השאלות הן מתחום נתיב, ניתוח תופעות יסוד במרחב. השאלות עוסקות בהשוואה בשימוש במקורות אנרגיה שונים. אתם יודעים עכשיו להסביר את השינוי שהעולם עשה לכיוון, או עושה, לא עשה, עושה, במעבר לכיוון לשימוש באנרגיות מתחדשות ופחות מזהמות. יש פה שאלות מעניינות, אתם מוזמנים לענות עליהן, ובהצלחה. תודה רבה.